שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו, המשדר המרכזי של ערוץ 20, אנחנו כאן עד השעה 9, מיד על הדיון הדרמטי היום בבג"ץ, העתירות נגד הרכבת הממשלה בידי בנימין נתניהו, בהמשך גם על מערכת החינוך שעושה היום את הצעדים הראשונים לקראת היציאה המלאה מהסגר. כל העניינים האלה עד השעה 9, אבל אנחנו פותחים בעניינים המשפטיים, תחילה לדיון היום בבג"ץ. שלום לכתבנו הלל ביטון רוזן. ערב טוב אמיר, אז אכן היה יום סוער מאוד במערכת המשפט הישראלית וגם כמובן במערכת הפוליטית הישראלית. 11 שופטי בג"ץ היום דנו בשאלה, האם בנימין נתניהו יכול לעמוד בראשות הממשלה הבאה? היה דיון בהחלט סוער. במהלך הדיון עורך הדין מיכאל רבילו, שהוא בעצם מייצג את נתניהו באותה עתירה, בעצם טען ש... עצם הסוגיה שדן בית המשפט אינה שפיטה ואין לו בעצם את היכולת לפגוע ברצון הבוחר, שכן מעל 2 מיליון ישראלים נתנו את אמונם בנתניהו. יתרה מכך, השופטת חיות, נשיאת בית המשפט העליון, השיבה לו שכן מדובר באמירה פופוליסטית. זאת ועוד, הוסיפה הנשיאה חיות לעותרים בעד לפסול את נתניהו, על סמך איזה בסיס חוקי אתם בעצם מבקשים לפסול אותו? לשאלה הזאת התקשו מאוד להשיב לה, וכן לא מצאו איזשהו בסיס חוקי, אך ורק בסיס מוסרי כלשונם. חשוב לציין שביום חמישי בעצם הסתיימו 21 הימים בהם אפשר להגיש לנשיא המדינה 61 חתימות להמלצה למועמד להקמת הממשלה. ובמפלגת הליכוד אומרים שאם מחר בדיון שהחל בשעה 10 בבוקר יפסלו ואפילו סעיף אחד מתוך אותו הסכם שחתמו בין כחול לבן לליכוד, המשמעות היא ברורה, הליכה למערכת בחירות רביעית. היום מחוץ לאולם בית המשפט העליון שוחחנו עם חבר הכנסת מהליכוד, חבר הכנסת שלמה קרעי. בואו נשמע את הדברים. בין אם הם יחליטו לפסול, בין אם יחליטו לא לפסול, אנחנו בכל מקרה מנצחים. אם הם פוסלים, הולכים לבחירות רביעיות, והציבור הימני יצא בהמוניו, כולל הציבור המרכז, שייכים למפלגות המרכז, שהם מבינים שמה שקורה כאן זה שבג"ץ נוטל מהעם את הסמכות, ואת זה גם הם לא מוכנים לאפשר, ואז תהיה פסקת התגברות מורחבת, יהיה כאן בג"ץ שיצטרך לעמוד בפני מבחן הכנסת, כמו שקורה בארצות הברית. יהיו כאן הרבה שינויים ודברים שיחזירו את בג"ץ 30 שנה אחורה למה שהוא היה, למקום שהוא היה צריך להיות. אם בג"ץ יחליט שלא להתערב, כמו שנדרש ממנו לא להתערב, אז באמת טוב למדינת ישראל, תקום ממשלת אחדות. המשבר הזה שאנחנו נמצאים בו, מיליון מובטלים ומאות אלפי עסקים שיכולים לקרוס, הדבר הזה לא יקרה כי תהיה כאן ממשלה יציבה. אלה הדברים, ועכשיו אנחנו עם ביני אשכנזי, הכתב לענייני משפט של דה-מרקר. ביני, שלום, ערב טוב לך. שלום. בוא נתחיל עם הכותרת המשפטית ממש מהדקות האחרונות. כן. שר המשפטים אמיר אוחנה אומר, אין ליועץ המשפטי לממשלה סמכות לקחת לעצמו את תפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. כן, טוב, זה עוד סיבוב נוסף, מה שנקרא בקרבות צלח הדין. אנחנו רואים כרגע, היועץ המשפטי לממשלה, לפני שעות אחדות הוציא מכתב שהוא אמר בהיעדר ממלא מקום פרקליט המדינה, אני נוטל בסמכויות. שר המשפטים כנראה המתין לסיום הדיון בבג"ץ, הוציא כרגע את המכתב שלו. צריך לומר שהסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה הן סמכויות שלא מוסדרות בצורה מפורשת בחוק, וזה מה שיוצר את חלק מהבעיה הזאת. אחרי פרשת ברון חברון, קבעו שתהיה ועדת איתור, וכל הדברים שאנחנו מכירים אותם. אבל למעשה, זה מצב שבו אנחנו מכירים, כפי שציינת, את המורכבות של תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם ראש התביעה הכללית, עכשיו הוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה. כלומר, שלושה תפקידים מאוד מאוד מהותיים במערכת המשפט הישראלית. אז תראה, זה למעשה זה שניים, כי ראש התביעה זה בעצם פרקליט המדינה, זה נכון שהוא בפועל זה מוציא לפועל את ההחלטות, אבל בסופו של דבר מי שמקבל את ההחלטות האם להגיש כתבי אישום חמורים נגד אישים במערכת, כמו למשל ראש הממשלה, זה היועץ המשפטי לממשלה. אז ככה שזה לא בדיוק, זה אותם שני כובעים כל הזמן. אוקיי, טוב, בוא נלך לדיון היום בבג"ץ. 7 שעות ארוכות מאוד, ולמעשה כולן רק בסוגיה אחת. מחר יש לנו את יום הדיונים השני. המנה העיקרית היא מחר. אמיר, המנה העיקרית היא מחר. היום זה היה מאוד נחמד, אבל זה לדעתי די ברור גם ממה שהשופטים אמרו לעותרים, וגם מראש מהעמדה של היועץ המשפטי לממשלה. אני לא רואה סיכוי שעמדת הרוב, אני לא אומר שלא יכתבו עמדות מיעוט בנושא הזה, אבל אני לא רואה סיכוי שעמדות הרוב בבית המשפט יגידו, אנחנו יכולים לפסול את ראש הממשלה בנימין נתניהו מלכהן, עקב כך שהוגש נגדו כתב אישום. מחר זאת המנה העיקרית, כי מחר מגיע ההסכם הקואליציוני, ושם יש להם הרבה יותר
אפשרויות להיכנס לסעיפים שבאמת משנים את המשטר הישראלי. אתה באמת קובע נחרצות שלא, שאתה לא רואה שתהיה כאן התערבות של בגץ בסוגיה הזאת של נתניהו, כי לכאורה, לפחות בתחילת הדיון היום, שמענו את השופט מני מזוז אומר שיש לבחון את שיקול דעתם של חברי כנסת שמבקשים שחבר כנסת נאשם ירכיב ממשלה. זאת אמירה שאפשר לגזור ממנה התערבות מאוד דרמטית מצידו של בגץ. תראה, אני מגיע מהדיון בבגץ לפה. אני ישבתי שם ביצע עיתונאים, ואני ראיתי ששופטי בית המשפט העליון במשך 7 שעות כמעט התחננו לעותרים, אמרו, תביאו לנו ביסוס משפטי על בסיס מה אתם חושבים שאנחנו יכולים לבוא ולפסול את ראש הממשלה. זה נכון שהשופט מזוז אמר את זה, אבל הוא אמר את זה גם בהקשר מאוד מאוד מסוים, ואחר כך העורך הדין בכוח של הכנסת, עורך דין אביטל סמפולנסקי, שטענה בצורה מאוד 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 יפה, אמרה במפורש, שיקול הדעת של חברי הכנסת זאת שאלה פוליטית, זה לא שיקול דעת מנהלי, ואנחנו לא חושבים, אנחנו, שאני מדבר, אנחנו, אני מדבר בשמה, כמובן, הייעוץ המשפטי של הכנסת לא סבור שצריך להיכנס לסוגיה הזאת, ולפי איך שהשופטים ניתבו היום את הדיון, זה נראה שהם מזדהים לחלוטין עם הטיעון הזה. טוב, תכף נדבר על מה שצפוי מחר, אבל קודם, הנה דקה אחת משבע שעות של דיון היום, בוא נראה. אולי באופן יותר קונקרטי מה אדוני אומר. אני באופן מאוד קונקרטי אומר שאני חושב שבית המשפט הזה לא צריך לדון בשאלה מי ראוי להיות ראש ממשלה, כאשר יש רוב של חברי הכנסת שהם קובעים את הדבר הזה לפי שיטתם והצבעתם, ובהתאם לסמכות שנתן להם המחוקק. בסופו של דבר, כל הרשויות פועלות מכוח אדוני המחוקק. אדוני טוען שזאת איננה שאלה משפטית? אני טוען שזו שאלה שהיא איננה שפיטה. זאת איננה שאלה. שאלתי את אדוני, אדוני לא טוען שזאת לא שאלה משפטית. אני טוען שהחוק לא נותן לבית המשפט הנכבד סמכות להתערב בשאלה הזו. זה סוגיה אחרת. יש מחלוקת האם מלוא כל הארץ משפט, שזו הגישה של השופט הרן. לא, באמת, באמת. לבין השופט אלון, שהייתה לי הזכות להיות מתמחה שלו, אז אני חושב שזה לא רלוונטי כל כך שאני אומר מה אני חושב. בית המשפט הנכבד קבע שמלוא כל הארץ משפט, אז אומרים שהכל משפטי. בית המשפט לא קבע מעולם. אמר אבל אמירה כזאת. מעולם לא. אמר, אבל לא אמר, הוא אמר. מעולם לא, עורך דין רבל. חבל על הטיעון הפופוליסטי הזה. אולי באופן. טוב, ביני, בואו תסביר לנו מה ראינו. דקה מאוד רוויית יצרים שם. אז קודם כל, שופטת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות שאלה את עורך דין רביליו, תגיד, השאלה היא משפטית. בא כוחו של הליכוד. לא של הליכוד, של ראש הממשלה. של ראש הממשלה, אוקיי. של הליכוד זה אבי הלוי. הם פיצלו שם את העמדות, הרבה אנשים התבלבלו ביניהם גם אני, אבל אני אומר שזה צריך ככה להסביר את הנקודה. שאלה אותו, לא שאלתי אותך אם השאלה היא שפיטה. שפיטות זאת שאלה אחרת, שאני מניח שפרופסור איינהורן תדע להסביר יותר טוב ממני. שאלה אותו, תגיד, זאת שאלה משפטית. עכשיו, אני חושב שבסוף נשים לצד את השאלה מימין ושמאל, האם אדם שהוגש נגדו כתב אישום יכול לכהן בתפקיד, זאת שאלה משפטית. אני חושב שעל זה אין עוררין. הוא אומר, אני לא חושב שיש משהו בחוק יסוד הממשלה שמקנה לכם את הסמכות להיכנס. וזה אחר כך הוא נכנס לציטוט לא נכון של מה לא כל הארץ משפט, אני צייצתי בטוויטר, מצאתי מיד את המקור. המקור הוא מאמר של הנשיא אהרון ברק, זה לא מאמר. גבולות המשפט והשיפוט, הנה כאן זה מונח לפניי, למשפט אין גבולות, מלוא כל הארץ משפט, זה המשפט הפותח של המאמר הזה. נכון, אבל אם תגיע לסוף שם, לסוף המאמר, זה אומר שם במפורש, שזה נכון שהכל אפשר לשפוט את הכל, אבל מה שנקרא שפיטות. אבל בכל מקרה זה נאמר, אבל זה נכתב במאמר, ולא נאמר בבית המשפט, יכול להיות שזה צוטט, אבל לא נקבע בבית המשפט. גם אם כן, זאת לא הלכה שבית המשפט בא ואמר, אנחנו יכולים לשפט הכל, וגם המאמר הזה של הנשיא אהרון ברק, הוא אומר במפורש, יש שאלות שמבחינה מוסדית, זאת אומרת, אנחנו לא הפורום הנכון לדון בזה, בסדר? אבל זה מאמר שזכה ללא מעט ציטוטים בפסקי דין של... אני לא יודע להגיד לך את זה, אני לא מומחה מספיק כדי להגיד לך אם זה זכה או לא, אני מאמין שכן, אבל אני לא יודע. תכף נעשה את זה עם הפרופסור טליה איינהורן, אבל עוד מילה על הדיון מחר, מה הולך להתרכז? כמובן בהסכם הקואליציוני, אני חושב שיהיו שם כמה דברים. קודם כל, אני חושב שהבעיה העיקרית היא כמובן שינוי שיטת המשטר, ראש ממשלה חלופי, ומה יהיה מעמדו. אני חושב שגם האיוש של הוועדה לבחירת שופטים יכולה להיכנס לשם, ואני חושב אבל גם שלבית המשפט יש עדיין סולם גדול לרדת מן הדבר הזה, מהטעם שבסופו של דבר חוקי היסוד עוד לא שונו, התפקידים עוד לא אישו, וגם השופט מלצר הוא די רמז לזה היום, הוא אמר את זה במפורש, הוא אמר תקשיבו, תחתמו על ההסכם, במקסימום, נדון בזה אחרי זה. זאת אומרת, יש עניין גם של בשלות. שאני רוצה רק להגיד ברשותך משפט אחד לגבי ההרכב, כי שמעתי המון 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 טענות, הרכב לא היה. קודם כל, בפסק הדין בנושא היבה יזבק, זה לא בדיוק בגץ, זה איזשהו הליך של עירוב בחירות, בסדר? היה הרכב של 9 שופטים, בסדר? אז גם שם היה לנו הרכב מורחב. היום היה לנו מרכב של 11 שופטים, והרבה אנשים אמרו, למה 11? אז יש ביטוי מעולם
הכדורגל, שמאמן לא רוצה לאבד את חדר ההלבשה. אתה מכיר את זה מהפועל באר שבע, נכון? יפה. אתה מכיר את זה, מה שנקרא, על בשרך חווית את העניין הזה. אני חושב שהנשיאה חיות היום לא תותר רק לי ולך ולכולנו, היא תותר גם לשופטים. היא גם, מה שנקרא, במרכאות לא רוצה לאבד את חדר ההלבשה, היא זקוקה גם ללגיטימציה מתוך שופטי בית המשפט, וגם לזה צריך לשים לב. מעניין. ביני אשכנזי, הכתב לענייני משפט של דמרקר, תודה רבה לך. פרופסור טליה איינהורן, שלום, ערב טוב לך. שלום, מצוין. פרופסור מן המניין באוניברסיטת אריאל, חברת האקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי, גם חברה בוועדה לייעוץ למינוי בכירים, נכון? זה השם המלא של הוועדה הזו. פרופסור איינהורן, קודם כל לדיון היום, בבית המשפט. אולי נאחז באמת במשפט הזה שהבאנו כאן, מהדברים שנאמרו כלפי הנשיאה חיות, מלוא כל הארץ משפט, זה הסיפור. אגב, ודאי שזה הסיפור, ויותר, לכן גם, דרך אגב, הייתה לעניות דעתי תגובה כל כך חזקה. אבל צריך לומר, בית המשפט למעשה, הרי מה שהיה מצופה ממנו זה לא להיכנס לנושא הזה בכלל, מפני שהחוק חוק היסוד ברור לחלוטין בנושא הזה, משלים אותו חוק הממשלה, אין כאן למעשה שום שאלה שיש לדון בה, ואכן הדיון על כל השעות שלו, שבע שעות, הוכיח שאין כאן שום נושא כלומר, לדיון. כלומר, את אומרת, עצם הדיון היום וההרכב בסוגיה הזו מיותר מבחינתך. לחלוטין, עכשיו לא רק מבחינתי, אלא להפך. כלומר, מה שקורה, עקרון שלטון החוק, זה לא ש... אמיר איבגי וביני אשכנזי וטליה איינהורן כפופים לעקרון שלטון החוק, אלא קודם כל מי שכפוף זה שלוש הרשויות, כולל הרשות השופטת. ועצם קיום הדיון למעשה מראה למה, בית המשפט חילק את זה לשלושה חלקים, את הדיון. עקבתי אחריו בעניין רב. שיקול דעת, הם הלכו לבחון את שיקול הדעת של חברי הכנסת, את שיקול הדעת של ראש הממשלה עצמו כשהוא בא להסכים, ואת שיקול הדעת של נשיא המדינה. כל שלוש הסוגיות האלה, שאני לא רואה את הכלים של בית המשפט לדון באיזו מהסוגיות האלה. אלה אינן סוגיות שצריכות, שהן שפיטות. כולל את אותו ציטוט שהבאתי קודם לכן באוסדר של ביני אשכנזי, דבריו של השופט מזוז, על כך שיש לבחון את שיקול דעתם של חברי כנסת שמבקשים למנות חבר כנסת נאשם בפלילים למי שירכיב ממשלה. תראה, מה שאני לא מבינה, בדרך כלל לפני בית משפט מנהלי, שבוחן שיקול דעת של רשות, הוא צריך לברר, צריך שתהיינה לו איזשהן עילות. ובית המשפט בעצמו אמר, אין לי וב, אין לי וב, אין לי וב. אם אין לך וב, כלומר, אין כאן חריגה מסמכות, כי זה בדיוק התפקיד שלהם. הם לא שקלו, אלה שיקולים פוליטיים מהשורה הראשונה. ולכן, בית המשפט לא היה צריך בכלל להיכנס לזה, יותר מזה. מי הם העותרים? העותרים הם עותרים ציבוריים במרכאות, מטעם עצמם, מה זה התנועה לאיכות השלטון וכל הדברים האלה, יותר מזה. קרה כאן דבר בכלל מוזר. כן. היחיד, נאמר, מי שבלט בודד בעצם בטיעונים האלה, היה עורך דין רבלו, מיכאל רבלו. העותרים... בולט בטיעונים האלה במה? בדברים שהבאנו קודם לכם באותה דקה? לגבי כל נושא השפיטות וכן הלאה. עכשיו... למשל, בניגוד, היה מצד אחד העותרים, מצד שני בכוח היועץ המשפטי לממשלה, שאומנם שמו את היועץ המשפטי לממשלה כאחד הצדדים, אבל לא ברור מה הוא עשה שם בדיוק. כן. ובית המשפט התבקש לאפשר גם, אם כבר מדברים על עותרים ציבוריים, לאפשר לעותרים ציבוריים מהצד השני, כמו הפורום המשפטי לארץ ישראל. שלהם לא אפשרו. ולהם לא, ויותר מזה, זה עורך דין אביעד ויסולי, שביקש לייצג את הליכוד, חברי ליכוד, גם כן, הוא נדחה. עכשיו, מי שמעניין אותו, הצד הפוליטי, אומרים לך, רגע אחד, זה לא דיון פוליטי, זה דיון משפטי. אבל כל השאלות הן שאלות פוליטיות. כן. אז יוצא שממסגרים את זה בצורה מאוד משונה, את הדיון. אז אפרופו שאלות פוליטיות, אני רוצה כמה מילים ממך לגבי הדיון שצפוי מחר. כי מחר למעשה, אמר ביני, מחר החלק המנה העיקרית בכל הסיפור הזה, הדיון בהסכם הקואליציוני, והשאלה היא, בגץ במקרה הזה לא יצטרך לבחון
חוק שקיבלה הכנסת, כי בעצם הליכי החקיקה שנוגעים להסכם הקואליציוני בכלל עוד לא הושלמו. נכון. אבל יותר מזה, יש עניין בהסכמים קואליציוניים, אני ראיתי בדיון היום, זה גם כבר התגנב. ונאמר שם כך שהרי חברי הכנסת, נגיד, יש כאלה שחותמים מפני שהבטיחו להם כל מיני דברים. אבל זה הטבע של המסע ומתן הפוליטי. איזה כלים יש לבית משפט להאריך? עכשיו, הסכם הוא תמיד מכלול. מכיוון שלפני שהגעתי לאקדמיה, הייתי 11 שנים עורכת דין בשטח, גם 6 שנים הופעתי בפני בגץ, ואחרי זה, בשנים שאחרי, עסקתי הרבה מאוד בניהול מסע ומתן על הסכמים בינלאומיים. עכשיו, וזה נכון גם לגבי הסכמים שעשיתי לא מעטים מהם בשנים שעסקתי בפרקטיקה הרגילה. הסכם הוא לעולם מכלול. אתה מתחיל להוציא ממנו, לתלוש ממנו שערות, אתה למעשה מפרק ומפורר את ההסכם. למעשה אתה שולח את הצדדים להתחיל את הכל מההתחלה. וזאת הסכנה העיקרית של מה שאולי יכול לקרות מחר, שפסילה של בגץ מרכיב מסוים בתוך ההסכם, מביאה אותנו אל מערכת בחירות רביעית. תכף יהיה פה פרשן פוליטי שיענה על השאלה הזו, אבל אני רוצה את ההיבט המשפטי בכל זאת. תראה, זה כבר חדל להיות היבט משפטי. כן. כלומר, הכל פתוח, איך אומרת נעמי שמר, הכל פתוח, עוד לא מאוחר. העיקר שאנחנו עוד שרים. אבל השאלה, בית המשפט גם יכול לעשות עוד דבר, שביני רמז עליו, ש... יכול להיות שהם יגידו, אנחנו מחליטים עכשיו, נחליט בהמשך. קודם כל תלכו ותודיעו לנשיא שיש 61. אחרי זה נחליט. זאת באמת, כלומר, השם, התואר מפלגת בגץ, הוא שמתאים לצערי הרב להליך הזה. ואני אומרת את זה כמו שביני אמר, זה לא עניין של ימין ושמאל. גם אם השאלה הייתה, את הדעות האלה שלי, כל ההליך של בגץ הוא הליך שהוא מיסודו בעייתי, צריך לתקן אותו מההתחלה. כלומר, לא, בשום מדינה אני לא מכירה שמגיעים לבית המשפט העליון כערכאה הראשונה והאחרונה, בלי ראיות מסודרות, בלי הליך מתוקן, בלי דיון אמיתי. ללא ספק, עוד יום מעניין מאוד מחר בבגץ. אני מודה מאוד גם לך. אני מודה לך, גם כן. תודה רבה לך. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה וממשיכים מיד. חזרתם אלינו, עוד מעט נמשיך בעניינים המשפטיים, אבל עכשיו הקורונה. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, מצטרף אלינו. יאיר, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. טוב, לצד הדרמה היום בבגץ, קורה היום עוד דבר דרמטי, תחילת הפעילות של מערכת החינוך. זה אומנם עדיין בהתחלה רק חלקי, אבל סימנים ראשונים של חזרה לשגרה. כן, האמת שהדרמה הרבה יותר גדולה מסך חלקיה, כי לא רק במערכת החינוך, אלא למעשה כל מדינת ישראל מתכוננת לקראת החזרה לשגרה, תחת שגרה סגולה, אם תרצה, מתווה במהלכו, במסגרתו, משרד הבריאות מאפשר, בשבועות הקרובים יאפשר ליותר ויותר עסקים, צימרים, מלונות, אפילו אירועים בגני אירועים, במגבלות מסוימות לחזור לשגרה, תחת תו תקן, והליך רגולציה מאוד משמעותי, אבל בכל אופן כן, אפשר אפילו לפתוח את הדיווח הזה היום בחיוך גדול. ביממה האחרונה, אם אני לא טועה, בפעם האחרונה שבדקתי, המספר החולים עלה ב-15 חולים בלבד, אלו נתונים מדהימים שאנחנו עומדים, נראה שהצלחנו להצליח או אפילו לחסל את העקומה של תחלואת הקורונה בישראל, לפחות בגל הראשון. המשמעות היא שאפשר לנסות ולהתחיל לחזור לשגרה, שהתחזיות הפסימיות והריאליות, האמת, אני חייב לומר, לא הגיעו לכדי מימוש, אפשר להתחיל לחזור, כאשר ההנחה היא שכבר הקורונה כמעט ולא נמצאת בציבור. כן. ולכן כבר אפשר יותר להיפגש גם במשפחה, עם סבא וסבתא, סוף סוף נוכל לראות אותם ולהפגיש את הנכדים, סוף סוף נוכל לפגוש גם חברים, עד 10 חברים בשטח פתוח. יאיר, בכל זאת, ישיבת הממשלה שתכנונה להתקיים הערב, שהייתה אמורה להביא עם הקלות נוספות, נדחתה לפי שעה למחר. נכון, צריך להבין, מעבר לאותם הקלות שאנחנו כל כך שומעים עליהן ומחכים לשמוע אותן, אולי את הנאום היומי של ראש הממשלה שמוכר לנו בברסי מונטוב, מנכ"ל המשרד, לכל החלטה ולכל הקלה יש המון המון משמעויות בתקש"ח,
בתקנות לשעת חירום, המון המון היבטים משפטיים, המון המון היבטים כלכליים, ולצורך הניסוח של התקנות הללו, הדברים הללו לוקחים זמן, ולכן הישיבה שהייתה אמורה להיות היום בשעה 5 אחר הצהריים, נדחתה למחר בשעה 11 בבוקר ישיבת הממשלה. בינתיים גם שרי הממשלה מקבלים עדכונים ומקבלים את המתווה שעליו הם הולכים לדון בישיבת הממשלה מחר בבוקר, כך שאפשר להניח שמחר אחר הצהריים לקראת ערב יהיו החלטות סופיות ונוכל לדעת לקראת איזה מתווה או לקראת אילו הקלות אנחנו הולכים בימים ובתקופה הקרובה. תודה רבה לך, יאיר קאוס הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך, ואנחנו עם ראש מטה, מנכ"ל משרד הבריאות, נועם ויצנר, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. איך אתם מסכמים את היום הראשון של תחילת החזרה לשגרה, שגרת הקורונה צריך לומר במערכת החינוך? בסך הכל, עד כמה שאני מבין, הייתה היום חזרה ברוב המקומות, של כיתות א' ג' וי' י' ב'. אני מניח שבחלק מהמקומות שעדיין לא הייתה חזרה תהיה ביום למחר, לאחר שיעשו ההתאמות הנדרשות. אני יכול להגיד שברמה האישית, גם לי יש בן בכיתה ב' שחזר היום בשמחה ללימודים, והבית ספר שלו נערך, כבר ביום שישי קיבלנו מידע על איזה קבוצה הוא צריך להיות, ואילו דברים צריכים להיערך, אם זה בדיקת חום, מילוי שאלון, וכללים נוספים. אבל לצד השמחה של הילדים, ודאי וודאי השמחה שלנו, של ההורים, שכולנו רוצים לחזור לעבודה ולשגרה המבורכת, אתה מבין, מר ויצנר, את החשש של לא מעט הורים שאומרים ששליחה של הילדים בשלב הזה לבתי הספר, כמוה בהשתתפות, כהשתתפות באיזשהו ניסוי, שאנחנו לא יודעים לומר בשלב הזה את תוצאותיו. אני בהחלט מבין את החשש. אנחנו חזרנו עכשיו ללימודים מדורגים לאחר יותר מחודש וחצי בהם לא היו לימודים, והיינו במגפה שאולי לא היה כמוע בתולדות מדינת ישראל. לכן, אבל אנחנו כן מקפידים על כללים מאוד נוקשים, הייתי אומר, של קבוצות קטנות, של שמירה על היגיינה, של אותה בדיקת חום ושאלון סימפטומים מההורים, של קבוצות קבועות. כל הדברים האלה נועדו להבטיח מצד אחד חזרה מדורגת לשגרה, אבל מצד שני גם שמירה לבריאות הציבור. שאם אתה צריך להעריך, זה אומר שמה? שרק עוד שבועיים נדע לומר מה המשמעות המהלך הדרמטי מאוד שהתחלנו בו הבוקר הזה למעשה? צריך לזכור שאנחנו התחלנו כבר במהלכים לפתיחת המשק כבר לפני שבועיים, ככה שלמעשה עד כה לא ראינו עלייה בתחלואה, ואני מקווה שגם עכשיו לא נראה עלייה בתחלואה בהמשך למהלך שעשינו היום. לכן שוב אנחנו מקפידים על הכללים של בריאות הציבור, ואנחנו קוראים לציבור, כמו שהיה עד עכשיו, להמשיך ולהיות שותף בעצם שלנו, של כולנו, בשמירה על הכללים. טוב, אז אחרי בתי הספר, נועם ויצנר, השאלה הגדולה לגבי הקניונים, אותם מרכיבים מאוד גדולים במגזר העסקי, מה עמדת משרד הבריאות באשר לחידוש הפעילות שם? גם כאן אנחנו רוצים לעשות את הדברים בשום שכל, בזהירות ובאופן מדורג. מה שחשוב לנו בסוגיית הקניונים זה שיהיה לנו בקרה על ניטור מי נכנס, מי יוצא לקניון, כדי שאם חס וחלילה יהיה תחלואה או חולה מאומת בתוך הקניון, נוכל לעשות מה שנקרא סגירה מהירה של שרשרת ההדבקה ולמנוע המשך תחלואה. לצד זה אנחנו מבקשים לבסט את הכניסה לקניונים ככה שלא יהיה כמות אנשים גדולה כדי למנוע התקהלויות, כי אנחנו חוששים שקניון זה מקום שמועד להתקהלות ולתחלואה, ולכן אנחנו נזהרים מקום כמו קניון. נועם ויצנר, ראש מטה מנכ"ל משרד הבריאות, תודה רבה שהצטרפת אלינו, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. עכשיו אנחנו איתך, מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, שלום, ערב טוב לך. חוזרים איתך על הדיון היום בבגץ, לדבר על המשמעויות הפוליטיות של מה שראינו היום. טוב, קודם כל אי אפשר היה לי, אתה יודע, שראינו את התמונות, זה שידור, היה שידור מצולם בדיון הזה, אי אפשר היה שלא לראות את 11 הניסאים שבעצם באים ומחלקים ציונים לעם שבחר בין השאר 1,300,000 איש שבחרו בפתק שעליו כתוב
הליכוד בראשות, בהנהגת בנימין נתניהו לראשות הממשלה, הם רוצים לראות עם הבחירה הזאת. שלא לדבר על המצביעים של גוש הימין בכלל שהלכו עם נתניהו. שקבעו שנתניהו הוא המנהיג שלהם, אבל ה-11 האלה הם אלה שבטריבונל שיחליט אם בחירת העם לגיטימית או לא. אבל מעבר לזה, העניין הפוליטי הוא שלגבי הדיון שהיה היום, אז אין ספק שנתניהו היה רוצה שהדבר הזה יעבור, וככל הנראה, בלי לנסות להתנבא מה השופטים יחליטו, אבל ככל הנראה הם יצליחו לעבור את זה באופן שהם יודיעו שנתניהו יכול להרכיב ממשלה, למרות שיש לו כתב אישום. אבל הדיון היה יותר מעניין ויותר סבוך פוליטית, זה הדיון שיהיה מחר. זה הדיון שקובע שבעצם הבג"ץ דן בהסכמים הקואליציוניים, ופה, אם אתה שואל את נתניהו מה אתה רוצה שיחליטו מחר, הוא יגיד לך בוודאי שהבג"ץ ידחה את הכל, אתה שואל את בני גנץ, יגיד לך כמובן אותו דבר. גורמים אחרים במערכת הפוליטית יגידו לך, לא בטוח שנתניהו הוא זה שיפסיד אם ההסכמים האלה ייפלו. בסופו של דבר מדובר, הסעיפים הבעייתיים שהיועץ המשפטי לממשלה סימן אותם כבעייתיים, והעותרים סימנו אותם כבעייתיים, אלה בעצם המנגנוני הביטחון שיש לגנץ, איך הוא מתיישב על כיסא ראש הממשלה בעוד שנה וחצי. ולכן היו צריכים לעשות את כל העיוות הזה של שיטת הממשל בישראל, ראש ממשלה חלופי וכל מה שאנחנו מכירים. הכל נועד כדי להבטיח את זה שגנץ נכנס לתפקיד. אם בגץ יפסול את ההסכם הזה, הוא בעצם לוקח לגנץ את אותו ביטחון, את אותו מנגנון הבטחה. ואז הוא מה? הוא נפגע פעמיים, הוא גם הולך לבחירות כשכחול לבן הגדולה כבר מפורקת, וגם תחת הביקורת הזאת של בגץ בעניינים במנגנונים שהוא יזם כדי להבטיח את אותו שינוי. זו הבחירה הרעה הראשונה. הבחירה הרעה השנייה, זה שאומר לנתניהו, לקחו לי את כל המנגנוני ביטחון, אבל אני שם את יאבי עליך. אתה תתן לי את מילתך ואני אצטרך להאמין לך. כי יודע מה יקרה הרי בבחירות, סביר להניח, ולכן שתי בחירות מאוד רעות לגנץ. אבל מה הסיכוי באמת שזה יקרה, מתי, ולא הדברים שאנחנו שומעים בעיקר מצד הליכוד בימים האחרונים, שכל פגיעה מצד בגץ בהסכם הזה משמעותה הליכה לבחירות? אני חושב שיש פה איזושהי הכנת הקרקע, ואני לא בטוח שהדוברים הם מתואמים לגמרי עם נתניהו. כי נתניהו אומר, אני הולך לדבר הזה. זאת אומרת, אם תהיה פגיעה בגנץ, מבחינתי לא קרה כלום ואני ממשיך. אם יהיו דברים בהסכמים הקואליציוניים שיפגעו בי, אז נחשוב אם זה דברים קלים שאפשר לתקן, או דברים כבדים שאי אפשר לחיות איתם. אז יגידו לך, מי שיגיד בליכוד, נתניהו מוביל בסקרים בפער גדול על כחול לבן, ובכלל לראשות הממשלה, ימין מקבל כמות מנדטים בסקרים שלא היה לו שנה וחצי, לא בסקרים ולא בתוצאות האמת. 65 בסקרים. משהו כזה, כן. זאת אומרת, לא היה דבר כזה שנה וחצי, ולכן האינטרס הוא ללכת לבחירות, ושוב אני אומר, נתניהו משדר דברים אחרים לגמרי, אנשים הכי קרובים אליו ממשיכים לדבר על זה שההסכם, זה הדבר שהם באמת מעוניינים בו ולא בחירות. טוב, כמה מילים על האימות בין שר המשפטים אמיר אוחנה, המשך האימות עם היועץ המשפטי לממשלה, הדברים של השר אוחנה לפני זמן קצר, ליועץ מנדלבליט לא הייתה סמכות לקחת לידיו את תפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. כן, קודם כל הודעה מדהימה של היועץ המשפטי בתחילת היום, אני הולך להיות גם הפרקליט, אבל אנחנו רואים כבר את התגובה, זה כנראה יגיע לבגץ, כמו שאנחנו מבינים, אבל אוחנה איזה מודיע. איזה הפתעה, כן. אוחנה מודיע, אגב, גם שם ההפתעה מה החליט בגץ, כן? אבל אוחנה מודיע לנציב שירות המדינה, ממלא מקום המנכ״ל, תראה, אין שם שום תפקיד קבוע, כולם ממלא מקום, אבל ממלא מקום המנכ״ל, הוא, המנכ״ל המשרד, הוא זה שיהיה בינתיים פרקליט המדינה הזמני, והדבר הזה, כמו שאמרנו, אין ספק שיגיע לפתחו של בית המשפט העליון, ואין ספק מה תהיה התוצאה שם. מתי תוכפלד, אתה מוזמן להישאר איתנו. חבר הכנסת מתן כהן, הימינה, שלום, ערב טוב לך. איך התרשמת מהדיון היום בבג"ץ? אני הייתי היום עסוק בוועדת הכנסת שדנה בחוקי היסוד לקראת ההסכמים הקואליציוניים. זו הוועדה בראשות חבר הכנסת גינצבורג. נכון, ועדה מאוד מאתגרת. אנחנו עכשיו דנים על כל ההסתייגויות. אנחנו לדעתי בהסתייגות ה-2500 מתוך 9,000 הסתייגויות. אבל בכל שהם עובדים קשה ובסוף שום דבר, אתה יודע. אני חושב, כמו מתי, אני חושב שצריכה להיות ממשלת אחדות לאומית. אני חושב אבל שהדרך שבה זה נעשה, דרך שינוי חוקי יסוד,
זה רע מאוד, רע מאוד לדמוקרטיה הישראלית. אני הרי מטיף בכל הזדמנות לזה שבגץ לא צריך להתערב בעבודת הכנסת, ואני חושש שהדרך שבה הדברים האלה קורים, זה ממש להתחנן לבגץ, להתערב, ועדיין אני חושב שבגץ אסור לו להתערב בדברים האלה. אז הנה, תראה מה קורה היום. לא רק שבגץ מתערב בעצם קיומו של הדיון היום, גם מדברים על משהו שעוד לא הבשיל בכלל לכדי חוקים, כי כל ההסכם הזה, הנה, אתה עצמך אומר, אתם עדיין יושבים בוועדה ומנסים את החוקים. עד שאין חוקים, אין לבגץ בכל מקרה מה להתערב, ואני מקווה שבאמת יקבלו את ההסתייגויות שאני עומד להגיש כשאני יוצא מהאולפן וחוזר לכנסת, יקבלו את ההסתייגויות שלי, כדי שלא נחוקק חוקים רעים, חוקים שמשנים חוקי יסוד בשביל להתגבר על אי אמון בין שני אישים פוליטיים. אני אומר לך גם, החוקים האלה שהולכים לחוקק, זה חוקים שמחלישים את כוחה של הכנסת. אנחנו חייבים להתנגד לחוקים האלה. אנחנו גם הולכים להציע פסקת התגברות מאוד רחבה, פסקת התגברות שהליכוד בזמנו הציע, שיריב לוין תמך בה, ואנחנו משוכנעים שסוף סוף יש פה הזדמנות אמיתית, שיש רוב בכנסת לטובת פסקת התגברות, ובאמת יש לנו הזדמנות שהליכוד, שהחרדים, של ליברמן, כולם יצביעו בעד פסקת התגברות. המצביעי הימין כבר נמאס להם לשמוע את המשפט הזה, שצריך את פסקת ההתגברות. הרי אנחנו יודעים, זה לא קורה. זה לא קורה בסופו של דבר. עכשיו יש הזדמנות. עכשיו סוף סוף יש הזדמנות, יש רוב בכנסת שרוצה את זה, ואנחנו משוכנעים שהליכוד יצטרף אליי הערב בוועדה הזאת, והקואליציה תצביע יחד איתנו בעד הפסקת ההתגברות. כמה הקולות מהדיון היום זולגים לתוך הוועדה, משפיעים באופן כזה או אחר על הליכי החקיקה שם, תובנות שמשמיעים שופטי בגץ בין השורות? אני לא שמעתי היום יותר מדי ציטוטים של שופטי בגץ, אבל אני שוב אומר לך, אמיר, זה ששופטי בגץ בכלל דנים בסוגיה הזאת, זה רע מאוד, זה התערבות בנושא שהם לא אמורים לגעת בו, זה עניין פוליטי לחלוטין. טוב, במקביל יש את הערוץ הפוליטי המלא מלא, לא החלקים היום בדיון בבגץ. מדברים איתכם עם ימינה? לא. תשובה קצרה, תשובה היא לא. אנחנו, אמיר, אנחנו רוצים להיות חלק מהממשלה הזו, אנחנו חושבים שיש לנו מה לתרום מהממשלה הזו, אבל אם אנחנו נראה שאין לנו שום דרך להשפיע על מה שקורה בממשלה, חבל על הזמן אז שלנו. אז הנה עכשיו כשתפקיד שר הבריאות פנוי, נפתלי בנט מעוניין בתפקיד, גם תשובה לשאלה הזו, לא מצליחים לשמוע ממנו היום, באופן מוחלט. הוא אומר, נפתלי. אני כן רוצה תפקיד משמעותי, ואני חושב שתיק הבריאות הוא תיק עם הרבה מאוד סמכויות, תיק משמעותי, אבל כן, אני, נפתלי בנט, רוצה להיות שר הבריאות, את המשפט הזה לא שמענו עדיין. כי זה בכלל לא עניין של תיקים. נפתלי בנט אמר היום בקולו ששר הבריאות זה תפקיד מאוד חשוב, שיש בו הרבה איך להשפיע, אבל זה לא עניין של תיקים, זה עניין של היכולת שלנו להשפיע על כל איך שהממשלה הזאת תתנהל. ואם זה הולכת להיות ממשלה של שמאל מדיני, של שמאל משפטי, של שמאל כלכלי, אז אין לנו מה לחפש בכזאת ממשלה. אם נראה שיש לנו דרך להשפיע יותר על איך הממשלה הזאת נראית, נשמח להיכנס פנימה. לא מרימים ידיים מהר מדי, בכל זאת אולי ימינה יכולה לתת את המשמעויות שלה, אפרופו סוגיית הריבונות שאמורה להיות. תראה, הכניסו שני ח"כים מהעבודה, נתנו להם שני תפקידי שרים, שהם אמרו שכל מה שהם הולכים לעשות זה לעצור את החלת הריבונות על ההתיישבות ביוש. הכניסו שם שני ראשי הסתדרות לשעבר שיעצרו כל סיכוי לכל רפורמה כלכלית שאנחנו חייבים עכשיו כאוויר לנשימה בשביל המשק הישראלי. יש כן, שמה... אבל כמה התפקידים האלה רלוונטיים לעניין הזה? חבר הכנסת כהנא, שר רווחה אין לו קול גדול יותר או חזק יותר מתפקיד של שר בריאות בהקשר יש, הזה? יש לו דרך חזקה מאוד לעצור כל מיני רפורמות כלכליות שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו חייבים לצמצם את המגזר הציבורי, ואנחנו לא נוכל לעשות את זה עם שני יושבי ראש הסתדרות לשעבר. אז אני אומר שוב... טוב, זאת מלחמה מאוד ותיקה שלך. אני בהחלט שמח להילחם אותה. אבל אנחנו רוצים לראות שיש לנו דרך להשפיע על הממשלה, אחרת נהיה בחוץ. מתי טוכפלד, נסכם איתך. טוב, היום נפתלי בנט במסיבת עיתונאים שהוא עושה ככה מעט לעט באמצעות הזום או לא זום, פייסבוק לייב. כן. ואפשר לשאול אותו שאלות, הוא דווקא התייחס לראשונה די בחיוב בסיפור הזה של שר הבריאות שהוא נשאל. הוא אמר, זה תפקיד חשוב. כשבנט אומר, זה תפקיד חשוב ומרכזי, אז אפשר להבין שהוא יכול להסכים לתפקיד כזה. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו. ועכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום לך. קובי פינקלר, שומע אותנו? שומע. כן, ואנחנו איתך, קובי, ועם הדברים שאומר היום השליח האמריקני המיוחד לענייני סוריה, הוא מתייחס היום לתקיפות שמיוחסות לישראל בסוריה. כן, אתה רואה פעם ראשונה התייחסות גם אמריקנית, אבל זה בא לאור כל המציאות במזרח התיכון בשבוע האחרון, גם הרוסים דיברו על התקיפות הללו אחרי כמעט חודשיים שהם שותקים,
בסופו של דבר אתה רואה מציאות של עולם שמתעסק בעצמו, מתעסק בקורונה, ופחות מתעסק בנושאים המזרח תיכוניים, ובייחוד בליבה שמבחינת מדינת ישראל זאת סוריה וההתבססות האיראנית בתוכה, ועצם העובדה שלפי הפרסומים לפחות הזרים, וגם קיבלנו זה איזשהו איתות גם משר הביטחון בנט בשבוע שעבר, וגם מהאמריקנים, ישראל נחושה להרחיק את האיראנים מסוריה משתי רמות. ברמה הראשונה, לא לאפשר שום תשתית שתהיה שמה, שנבנית שמה, שמועברת מאיראן דרך סוריה ללבנון, והרמה השנייה, לדחוק עד כמה שיותר את האיראנים, ואנחנו עדים לכך לאורך כל הגבולות. זה לא רק בשדה התעופה T4, שבה לפי המידע הזר הותקפו כמה וכמה פעמים מתקנים איראנים, זה ממשיך בשדה התעופה של חומס, זה ממשיך בשדה התעופה הגדול הבינלאומי של דמשק, ובסוף השבוע האחרון, ממש בעת כניסת השבת, שוב תקיפה נוספת שמיוחסת בישראל, הפעם בקונטרה. כלומר, אנחנו מדברים פה על גזרה מאוד רחבה בצד הסורי, כן. וכפי שאתה שומע כל הזמן, אני והגורמים האחרים, אתה שומע גם מהרוסים, בייחוד הערב הזה גם האמריקנים, יש כאן בהחלט פעילות מאוד ממוקדת כדי להוציא את האיראנים מאדמתה של סוריה. כן, קובי, עוד אירוע שמתרחש היום בזירה הצפונית, חדירה של 5 בני אדם מגבול לבנון. כן, הפעם זה דומה לפעילות שקורית בעזה מדי פעם בפעם. ישנם הרבה כאלה שהתייאשו מן החיים, ובייחוד בשבועיים האחרונים, המשבר הזה, דיברנו על כך גם שנינו בשבוע שעבר באולפן, על כך שהולך ומתעצם המשבר הפנים-לבנוני, משבר שקשור בכלכלה, הוא לא קשור בכלל לקורונה, כולל פריצה של כספות, של בנקים, וזה מלמד גם על החיים הקשים בלבנון, ולכן אתה מוצא אנשים שמנסים למצוא את מזלם דרך ישראל, במקרה הזה 5 חודרים לשטח ישראל, מאיר ומדליק נורה אדומה בקרב אנשי פיקוד הצפון, כיצד להתמודד עם מציאות שבה אנשי כוח הדואן, הכוח העילי של החיזבאללה, יצליח או לא יצליח לפרוץ לשטח מדינת ישראל. בסופו של דבר, גם בשל הקורונה, כאן זה כן קשור, כדי לא להתעמת איתם, כדי לא להכניס לישראל עוד גורמים זרים שאולי נגועים, מחליטים לשגר אותם החזרה לשטח לבנון. כן, ועוד עניין איתך, קובי, לסיום, נושא שאנחנו מלווים כאן בשבועות האחרונים, המעורבות של צה"ל במלחמה בקורונה. מה אתה מספר לנו בעניין אגף המודיעין? שקודם כל צה"ל מחליט בעוד שבועיים להחזיר את המקל, המקל שלא ניתן לו למעשה בפועל, בצורה רשמית, אבל בצורה מעשית, מי שהיה זה שניהל את כל האירועים, גם בבני ברק, גם בירושלים, גם בחורה, גם במקומות נוספים, דיברנו לא אחת על דיר אל-אסד, היה הצבא, גם אוגדה 98, לא רק פיקוד העורף, נאמר שבאיכויות של חלוקת מזון, גם היחידות העיליות והמובחרות של הצבא, כמו חטיבת הצרכנים וחטיבת הנחל, כל אלו עוזבים עכשיו את כל המרחב העירוני, חוזרים לתעסוקותם, חוץ מאשר אגף אחד, אגף המודיעין של צה"ל. מסתבר שהאגף המודיעין של צה"ל מוביל בחודש האחרון את כל המאבק הגדול נגד הקורונה, לא חלוקת מזון שאל לנו לזלזל לרגע אחד בדבר הזה, אבל בתכנונים. אם עד עכשיו הצליחו אנשי אגף הטכנולוגיה של המודיעין להביא 300 או לייצר 300 מכונות הנשמה, שזה מגדיל את הכמות פי כמה וכמה, הם מבטיחים שעד סוף החודש הם יגיעו למספר של 1,000 מכונות נוספות, וזה מסביר גם את הדברים שבנט מדבר עליהם אחר הצהריים, באותו שידור שדיבר עליו מתי קודם, על כך שיש להם מרווח עצום ואדיר. בנוסף לכך, הם לראשונה יישמו את מדיניותו של הרמטכ"ל כוכבי לשילוביות. מה זה אומר? שכל גוף וגוף יוכל לדבר אחד עם השני באותה רשת, באותה מכשיר. אם היום קופת חולים כללית מקבלת נתונים, הנתונים הללו לא ברורים לקופת חולים של מכבי או מאוחדת. המעבדות, לא כולם מסוכנות יחדיו. כן. בנק הדם של מגן דוד אדום. מעכשיו, בזכות הפיתוח של 8200, אותה יחידה שמביאה את המידע, כולל לסיפור הסורי שדיברנו עליו קודם לכן, היא גויסה, הם היום עשו מרכז אחיד, וכשאתה מדבר על שם משרד הבריאות, הם אומרים, לולי 8200 הללו, לא היינו מצליחים לעמוד במשימה הזאת, כלומר, מי שעומד בראש המשימות של צה"ל, במלחמה הזאת נגד נגיף הקורונה, אגף המודיעין של צה"ל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים מיד.
חזרנו, ועכשיו נדבר על החזרה לשגרה. תחילת החזרה לשגרה, נהיה קצת יותר זהירים במערכת החינוך, מה שחווינו הבוקר הזה. יעל שלף זאבי, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך. מדריכת הורים, מכון אדלר. אז ההורים קמו הבוקר, לכאורה למצב של חזרה לשגרה, אבל את אומרת, רגע, אחרי כמעט חודשיים בבית, יש כאן איזשהו תהליך קטן שצריך לעשות. לגמרי יש תהליך קטן. היום שאלתי את השמיניסטית שלי, איך את מרגישה עם העניין הזה, המעבר הזה, השגרה החדשה, איך שלא נקרא לזה? הייתה לה תשובה של מתבגרת לכאורה, ככה ככה. כן. וכשקצת העמקתי, אז זה באמת ככה ככה, זה גם שמחה לפגוש את החברים, ולחזור למשהו מהשגרה של פעם. ואולי אפילו ניצנים של אופטימיות, אולי יהיה מסיבת סיום וטקס, אבל הככה השני זה גם תסכול ואכזבה. כי לא במקרה היו לא מעט שישבו את היום הזה היום ל-1 בספטמבר, כי בעצם הילדים באו אחרי כמעט 50 ימים של, או קצת יותר, מ-50 ימים של חופשה בבית. חופש גדול אמיתי. ממש חופש גדול אמיתי, למרות שבאמצע היו לימודים דרך הזום, וכל מיני, ותקשורת עם המורים, כן. והיו מסגרות אלטרנטיביות מרחוק, וגם לא נאמר להם שזה יהיה חופש עכשיו עד ספטמבר, ובאמת רב הנסתר על הגלוי, וזה חלק מהקושי בחזרה לשגרה, ופה יש לנו תפקיד הורי מאוד מאוד משמעותי. דווקא בימים שבהם חוסר ודאות הוא כל כך גדול, אנחנו כהורים צריכים להיות כמו קיר תומך עבור הילדים שלנו, שזה אומר לתווך להם את המציאות, לשתף אותם בדברים שאנחנו יודעים, ליצור אצלהם ודאות, אבל גם בדברים שאנחנו עדיין לא יודעים. אבל אני כהורה יכול ליצור ודאות לילד שלי, כשלי יש ודאות. נכון. וכאשר לי אין ודאות במהלך סוף השבוע הזה, כשאני שומע חוזרים ללימודים, וברגע האחרון ראש העירייה אצלי אומר, לא, אצלנו לא חוזרים ללימודים, אז גם אני בבעיה מול הילד. זה נכון, ופה יש לנו הזדמנות קסומה לשתף את הילדים שלנו מה קורה בחוסר ודאות. זאת אומרת, זה חלק מהחיים. זה עוד יפגוש אותם בהרבה מקומות, זה פוגש אותנו. התפקיד שלנו הוא לא להגן עליהם מפני הדברים האלה, אלא ללוות אותם בתוך התהליך הזה. להגיד לה, אתה יודע מה? אני באמת לא יודעת מה יקרה. אני לא יודעת מה יהיה אם נחזור ללימודים עוד יום או יומיים. בוא נחכה ונשמע מה המורה אומרת. אנחנו נתמודד עם זה יחד. זאת אומרת, גם ברגע שאני אומרת, כן, יש דברים שאני לא יודעת, okay. אני הופכת את זה לוודאי. כלומר, זה כבר לא איזה חור שחור, זה לא משהו שלא מדברים עליו, זה משהו שבוא נחכה, נזרום עם זה. אנחנו צריכים לזכור שגם, מה, לפני חודש וחצי, נכנסנו לתוך איזה לופ כזה של באמת נתלשנו מתוך המציאות ומתוך החיים כפי שהכרנו אותם, ולא כל כך ידענו איך נסתגל, והסתגלנו. זאת אומרת, היכולת שלנו כהורים והיכולת של הילדים להסתגל למצבים ולהיות גמישים, היא יותר ממה שאנחנו מעריכים. אז איך אני הולך להסביר לילד שלי, הוא בכיתה ב', הילד הקטן, שהוא יהיה מאוד מוגבל בחצר בית הספר כשהוא ירצה לשחק, ושהוא צריך להיות צמוד כל הזמן למסכה שהוא נורא נורא לא אוהב, וכל המגע הזה עם הכפפות, כפפות כן. הגומי האלה. כלומר, הרבה מאוד דברים שאולי אנחנו המבוגרים יכולים להסתגל אליהם מהר, אבל אצל ילדים זה הרבה יותר בעייתי. אני חושבת שיש פה שני היבטים לתשובה. קודם כל, לספר לילד מה שהולך לקרות, באמת, להכין אותו, להגיד לו מה שלנו ידוע, ומהצד השני לשאול אותו איך הוא מרגיש עם זה. איך הוא מרגיש עם זה שהמורה תהיה עם מסכה שקופה ככל הנראה? איך הוא מרגיש עם זה שהוא לא יוכל לשחק עם החברים שהוא כל כך התגעגע אליהם ולא יוכל לעמוד איתם קרוב? לתת המון מקום... לשמור מרחק, ראינו, יש תמונה נפלאה של הילדים הסינים עם הכובע הזה. נכון, שהם שומרים, שעוזר להם לשמור מרחק, נכון. אני לא בטוחה שאצלנו פה זה יעבוד. לא, לא יעבוד. לא יודעת. אבל אפשר לחשוב איתו על רעיונות. מה יכול לעזור לך? אתה כל כך אוהב את החברים, אתה כל כך רוצה לשחק איתם. מה יכול לעזור לך? להיזכר לא להתקרב אליהם, להיזכר שצריך לשמור מרחק. הייתי נזהרת מלהבהיל אותם ולהגיד, תיזהר מאוד, אל תתקרב, אל תיגע, כי אז אני בעצם מעבירה איזשהו מסר סותר של, רגע, את שולחת אותי למקום שאת לא כל כך בטוחה שאני אמור להיות בו, שבריא לי להיות בו, שנכון לי להיות בו. את אמא שלי, איך את עושה לי דבר כזה? איך את שולחת אותי? כן. אז אני צריכה להעביר מסר שאני סומכת על המערכת, שקיבלתי החלטה שאני שלמה איתה, שאני גם סומכת עליו. ובוא נתרגל את זה אפילו בבית, בוא נראה איך אפשר לתרגל את הדברים האלה, שכשהוא יגיע הוא כבר ידע שהוא מסוגל לזה. אני רוצה למלא אותו בתחושת מסוגלות. ובאמת הסיטואציה הזו מעלה המון המון שאלות וסוגיות, ואנחנו במכון אדלר ביום רביעי באמת מקיימים
סוג של כנס דיגיטלי, ראשון מסוגו, כנס דיגיטלי חברתי, שיאגד בתוכו את מיטב המומחים והמומחיות והמרצות והמרצים שלנו, שיתנו מענה לכל הסוגיות והשאלות שעולות בעקבות השינויים שאנחנו חווינו בחודש וחצי האחרונים, ושאנחנו חווים עכשיו עם השגרה החדשה שנצטרך להתרגל אליה. עוד מילה על הדאגה שלנו, ההורים, כי להיות הורה ודאגה זה שני דברים שהולכים ביחד, ולא משנה קורונה, לא קורונה. נכון. אבל עכשיו נוסף מטען מאוד גדול של דאגה, אפרופו הדבר הזה. כלומר, אני שולח את הילד שלי לבית הספר, לסביבה, שאני כהורה, אין לי שליטה מלאה עליה. אנחנו רואים, ההורים אפילו לא יכולים להיכנס לבתי הספר כדי לוודא באיזה תנאים הילדים. נכון, וזה מאוד מאוד חשוב פה, דווקא לעבוד על שיתוף הפעולה עם המערכת החינוכית. אם יש לי ספקות, לדבר עם המחנכת, לשאול אותה, לברר איתה, להיות איתה בקשר, להיות בקשר עם היועצת, אם אני מרגישה שאני צריכה לקבל עוד חיזוקים על איך להכין את הילד שלי, אם אני חושבת שלילד שלי יהיה קצת יותר קשה, אם אני יודעת שהילד שלי לא יהיה עם המורה שהוא רגיל אליה, אז יש פה מערכת, אנחנו ביחד, אנחנו שותפות, וזה עובד הכי טוב כשאנחנו מדברים אחד עם השני. יעל שלף זאב, עם מדריכת הורים, מכון אדלר, תודה רבה לך שבאת אלינו, יעל. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו עם אהרון רבינוביץ', שכתב לענייני חרדים של עיתון הארץ. אהרון, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. והנה היום אנחנו רואים חזרה של הסגר בכמה שכונות חרדיות בירושלים, אז מה קורה במגזר החרדי, אהרון? בסך הכל באופן כללי במגזר החרדי אנחנו רואים מגמה ברורה של בלימת הנגיף, רואים את זה בבני ברק, אנחנו רואים את זה בערים חרדיות נוספות, ביתר עילית, מודיעין עילית, אלעד. איפה שאנחנו עדיין רואים נקודות שבהם יש בעיה, זה שכונה מסוימת בבית שמש, ועוד שכונה וחצי בערך בירושלים, ששם אנחנו עדיין רואים מספרים הולכים וגדלים, לא במספרים מטורפים, אנחנו מדברים על מספרים, אבל שהם יותר גדולים מהממוצע הארצי, כן. ולכן שם עושים סגר. נתיבות ראינו איזושהי נקודה מסוימת שהיא קיבלה פתרון כבר, ונגמר שם הסגר. אחד המקומות המרכזיים כרגע זה חסידות בז, קריית בז בירושלים, שם האדמור שהוא מהמיינסטרים החרדי, אוקיי? אנחנו לא מדברים פה על קבוצה קיצונית כמו הפלג הירושלמי, העדה החרדית, סקרטים, דברים כאלה מימי השערים ובית שמש, אלא האדמור מבז הוא ממש מתוך הזרם המרכזי החרדי, למרות זאת הוא, לא יודע איך בדיוק להסביר את זה, אבל קיבל החלטה שהנגיף הזה מבחינתו זה לא משהו כל כך רציני, ולכן ההוראה שלו לחסידים מתחילת המשבר כבר, זה שאנחנו כלפי חוץ, אנחנו מתנהלים לפי ההנחיות של משרד הבריאות, אבל כלפי פנים אנחנו ממשיכים כרגיל. היו מניינים של החסידות בכל מיני מקומות חשאיים, סגור שאף אחד לא רואה. האדמור עצמו, בשביעי של פסח, חג שני של פסח, קיים תפילה עם מאות אנשים בבית הכנסת של החסידות, שהוא קורא מהבתים לאנשים, הוא קורא לאנשים מהבתים שיבואו להצטרף לתפילה, ליל הסדר, הוא עשה ליל הסדר עם עשרות אנשים. אף אחד לא ממש מצליח להבין את החידה הזאת, איך האדמור מבלז שביום יום הוא נחשב לאחד האדמורים הכי, נקרא לזה, ליברליים, לא אפשר, אפשר לקרוא לזה ליברלי, אבל כאילו יותר... כלומר, זאת לא חסידות קיצונית, אתה אומר, אהרון, שיש כאן במובן מסוים התנהגות שהיא, כמו שאמרת קודם, פשוט בלתי מוסברת. נכון. אז זה באמת חידה, לא ממש מצליחים להבין את זה. אני מבין שיש איזשהו יועץ רפואי שלוחש על אוזנו, שאמר לו שזה בסך הכל עוד איזושהי שפעת רגילה. כן. אדמור מאוד כעס על הנציגים החרדים, על דרי וליצמן, למה סגרתם את בתי הכנסת ואת הישיבות, דברים מהסוג הזה. אבל באופן כללי אנחנו רואים דווקא שהחרדים כרגע, למרות שמשרד הבריאות והממשלה, הם מנסים כרגע לפתוח כמה שיותר, המנהיגים החרדים אומרים, רגע, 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 בואו נעצור, שנייה, אנחנו לא ממהרים לשום מקום, זה בשונה מהגישה שלהם בכניסה למשבר. כרגע הם אומרים בגישה, בוא נחכה, נמתין קצת, לא נרוץ מהר לפתוח את המוסדות, לא נחזיר מהר את עולם הישיבות לפעילות. מכאן גם ההחלטה לא לחדש שם, לפחות בחלק מהמקומות, את הלימודים במוסדות הלימוד החרדיים, למרות שהיה ניתן לעשות את זה כבר הבוקר. נכון. אז הם יתחילו לפתוח את זה כבר ממחר בצורה הדרגתית, אבל בימים הקרובים גם המוסדות לימוד החרדיים ייפתחו. לא כל המוסדות, זאת אומרת, לא כל התלמידים חוזרים, כמו בחינוך הכללי, גם בחינוך החרדי, יחזרו רק חלק מהתלמידים, אנחנו מדברים בעצם על 5 שכבות גיל. בשונה אבל מהחינוך הכללי, אצל החרדים לא יחזרו כיתות א' עד ג', אלא יחזרו כיתות ז' עד י' א'. זאת אומרת, זה בעצם ז' ח' ו3 שנים של ישיבות קטנות, של ישיבה קטנה.
זה א' ב' ג', ככה זה עובד, והם יחזרו, זה ההחלטה של הרבנים, שאומרים שבעצם אצלם הזכות של לימוד התורה תהיה זכות איכותית יותר, הלימוד תורה יהיה איכותי יותר, וגם שבקילאים האלה יהיה אפשר יותר טוב לשמור על ריחוק חברתי, כי הילדים קצת יותר מבינים, ויותר אפשר גם להסביר להם, וגם לבדוק שהם אכן עומדים בזה, בשונה מילדים קטנים, שזה מאוד מסובך. אהרון רבינוביץ' שכתב לענייני חרדים של עיתון הארץ, תודה רבה לך. בבקשה, לילה טוב. אנחנו חוזרים עכשיו לעסוק בסוגיית הגנים הפרטיים. קרן אוחנה איבס, שלום לך. שלום שוב. יושבת ראש פורום הגנים הפרטיים. נפגשנו כאן, קרן, בשבוע שעבר. בשבוע. דיברנו על המצוקה. נכון. הפגנה שלכם מול נכון. הכנסת. אבל אפשר לומר שאנחנו עדיין נמצאים באותה נקודה. לא התקדמנו סנטימטר, זה כמו שידור חוזר, רק אני החלפתי ג'קט. מחר בבוקר כן. יש הפגנה ב9:30 בכנסת. תשמע, זה כל כך אבסורד שזה אפילו מצחיק. יש צעדים, יש התקדמות, יש סנוניות של מתווה, כי אני מניחה שהמדינה סוף סוף מבינה שמי שמהווה חסם עורקים או סתימה בצוואר בקבוק, זה הגיל הרך. זה הילדים האלה בגילאי לידה עד 3, שהם משמשים משקולת למשק על, על, על ההורים שנשארים בבית ולא יוצאים מהאבטלה, מהחלט למקומות העבודה, על, על אלפי מסגרות שכרגע כלומר, זה לא ילד למענקים. בגיל בית ספר יסודי שאפשר להשאיר אותו בבית, למצוא לא, לו איזשהו לא, סידור. זה, לא זה ילד תינוק שחייב את אמא או את אבא צמוד. זה תינוק שחייב אפוטרופוס משני. הוא צריך לעבור מידיים לידיים. הוא צריך שיאכילו אותו, שיחתלו אותו, שיחבקו אותו, שירים אותו. הוא צריך כרגע תחליף לאמא שצריכה לחזור במלוא המרץ ובמלוא הכוח לעבודה. אבל משרד הבריאות, ביחד עם משרד החינוך, הוציאו סוג של מתווה שבכלל לא מתאים לנו, בכלל לא מדבר על הצרכים של ילדים בגילי לידה עד 3. ואנחנו מצפים לשני דברים. האחד זה שבהחלט משרד הבריאות, יחד עם משרד העבודה והרווחה, יוציאו חוברת מסודרת, שמפעילה את המסגרות, החינוך לגיל הרך, הכוללת טיפול במרחב האישי, טיפול בילדים, התנהגות המטפלות, פתיחת הגנים וכולי. ומצד שני, גם עם משרד האוצר, שישחרר סוף סוף את התקציבים הראויים לפיצויים, למענקים, לשיפוי מתקדם, ושייתן לנו הוראות מי בקבוצת הסיכון, מי יכולה לחזור, מי יישא באחריות ובתשלומים, ולא ייתנו לנו איזה מין תשובות כאלה פקק של תגבו מההורים, תפנו להורים. באמת, זה לעג לרש, זה לקחת אוכלוסייה חלשה שתפנה לאוכלוסייה חלשה. אנחנו לא במקום קורבניה. אבל את רואה, קרן, שחלק מהמדיניות הזאת, לפחות בהתנהלות של האוצר שאת מתארת, זו מנת חלקם גם של מגזרים אחרים. לצערי כלומר, הרב. יש כאן תחושה מאוד מאוד גדולה, תחושה ישראלית צריך תשמע. לומר, מאוד ותיקה של יהיה בסדר, תחזרו ויהיה בסדר. יש משפט בערבית שאומר שלא כל האצבעות שוות, אבל כשסוגרים, הם כולם מגיעות יחד לאותו מקום וזה נותן אגרוף חזק. משפט יפה. לא כולם צריכים את אותו הדבר. אני חושבת שבאוצר הם צריכים לשבת ולעשות סדרי עדיפויות, לחלק את המתווה פר צרכים, להסתכל מי עומד בחזית. אנחנו בקרב, אנחנו בשורה הראשונה, ואנחנו כל כך רוצות לחזור. אנחנו ניתן את הפעימה הראשונה למשק לחזרה, לחלק את סדרי עדיפויות ואת התקציבים. בוא, אני אתן לך. בנק ישראל פרסם, והוא רק בסוף השבוע, 2 מיליארד למשק בשבוע סגירה של מוסדות חינוך לגיל הרך. אנחנו הגשנו למשרד האוצר תוכנית שכולה כולה, סליחה, זה נשמע כאילו מספרים קטנים ביחס למיליארדים, 500 מיליון, ותשחררו אותנו לעבודה. ביחס ל-80 מיליארד שמישהו יקצה לטיפול במשבר, זה באמת מתי מעט. לא ביקשנו להיות מיליונרים, רק ביקשנו לחזור לנקודה שקוראים ל-15 למרץ. אנחנו מאוד נשמח לעזרה הזאת. קרן אוחנה איבס, יושבת ראש פורום הגנים הפרטיים, תודה רבה. תודה רבה לך, ומחר הפגנה, 9:30 בכנסת. תודה רבה. קרן, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות נוספת וחוזרים מיד. חזרתם אלינו, עורכת הדין תמר גמליאל, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. מומחית למשפט רפואי. עורכת הדין גמליאל, יש לא מעט, נגדיר אותם כך, כאלה שבוחרים להפר את הכללים שכולנו נתונים בהם, בימים האלה, ימי מגפת הקורונה, אנשים שמפרים בידוד, מפרים הנחיות, יוצאים למרחב הציבורי, לא מוגנים, לא תמיד יש שם את השוטרים, עורכים מסיבות, לא תמיד יש שם את האנשים, אנשי החוק שערכו את הפיקוח והאכיפה, וכאן נכנסת האזרחות הטובה שלנו, האזרחים, התושבים,
מצבים, וזה מגיע גם לסוגיה המשפטית שאנחנו רוצים לדבר עליה בשיחה הזאת איתך. אז מה לעשות, קודם כל, במקרים כאלה? במילה אחת, לתבוע. לתבוע את הפיצויים, ואני אסביר גם למה. אני חושבת שכשמתמודדים עם מגפה כזאת, שאף אחד עדיין לא באמת חווה, וכולנו לומדים תוך כדי תנועה, אנחנו מגלים שהדבר הכי חשוב, וזו לא קלישה, זה לשמור על ההנחיות של משרד הבריאות. החל מלהישאר בבית, לא לפגוש את סבא וסבתא, לעטות מסכות, ואז אנחנו מגלים שביום הזיכרון, שהיה יום קשה לכולם, בעיקר למשפחות השכולות, אנשים באמת נשארו בבית ולא עלו לבתי העלמין. ואז בערב, ערב יום העצמאות, פתאום אנחנו מגלים שכל מיני ידוענים החליטו לקיים מסיבות מרובות משתתפים בחצר, צמודים אחד לשני, והתפארו בזה והעלו את זה לרשתות החברתיות. וזו הנקודה שאני שואלת את עצמי. איפה משטרת ישראל בסיפור הזה? אני לא מצפה ששוטרים ידפקו בדלתות של כולנו ויבדקו אם אנחנו בבית ואם אנחנו נשמעים להנחיות. אבל מביאים לכם את זה על מגע של כסף. תעשו משהו. אבל מתי, מבחינתי, כאזרח, סיפור כזה שאני רואה ברשתות החברתיות, הופך להיות עילה מבחינתי לתבוע במקרים כאלה. את אומרת קודם כל העדויות שצריכות לשמש את מערכת אכיפת החוק, אבל מתי אירועים כאלה, כאשר הם מתרחשים במרחב הציבורי, יכולים לסכן אותי ומהווים עבורי קהילת תביעה? בעיקר ברגע שנדבקת. כי אם אתה הקפדת על ההנחיות, ואז אתה מקבל הודעה שבעצם שהיית בסביבת חולה קורונה, וכשעורכים את החקירה האפידמיולוגית מגלים שהוא בעצם היה במסיבת קורונה מרובת משתתפים, שהוא ידע שהיא בניגוד להנחיות. אז זה מישהו שהדביק בכוונה, חרף העובדה שיש הנחיות מאוד ברורות. יש פה עניין של, אגב, גם אם הוא לא ידע שהוא נסע של המחלה באותו, של הנגיף באותו רגע נתון, ברגע שהוא הפר את ההנחיות, יכול להיות שהוא היה נסע וכמה ימים לאחר מכן התברר שהוא הדביק אותך, אתה עכשיו תיכנס לבידוד, תפסיד ימי עבודה, אולי גם המשפחה שלך תיכנס לבידוד, מה יקרה במצב של בן אדם שמגיע להשפוז כתוצאה מזה? מה קורה אם חס וחלילה בן אדם ימות כתוצאה מזה שהוא נדבק מחולה קורונה שלא ידע שהוא חולה, אבל הפר את ההנחיות? במקרה כזה, אני חושבת שזה לא רק עניין של הזדמנות לעשות כמה גרושים ובואו נכניס כסף. אני חושבת שהאקט כאן הוא אקט הרתעתי, כי לצד העבודה של המשטרה, לנו כאזרחים יש את החובה לעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי לצמצם את המגפה וכדי לחזור לשגרה כמה שיותר מהר. אם אני עכשיו נדבקת כתוצאה ממישהו שהוא חולה, כן, והפר את ההנחיות ואני אגיש נגדו תביעה והוא יידרש לשלם לי, אני רוצה להאמין שזה ירתיע גם אנשים אחרים. אגב, אפשר לומר בנקודת הזמן הזאת מה האחריות למשל של בתי העסק שנפתחים בהקשר הזה של הידבקות, כי אם בית עסק מסוים לא מקיים ולא מיישם את ההנחיות של משרד הבריאות, למשל באשר למדידת חום בכניסה, ונכנס אזרח שרוצה לקבל שירות באותו בית עסק, סומך על המקום הזה שמכבד את הכללים, מיישם אותם, ובכל זאת? ובכל זאת, בית עסק שהפר את ההנחיות, לצד העובדה שהוא נתון גם לכנסות וגם לסנקציות מנהליות כמו סגירת העסק, אם בן אדם הגיע לאותו בית עסק שהפר את ההנחיות והוא נדבק, הוא בהחלט יכול להגיש תביעה אזרחית כנגד אותו בית עסק. עורכת הדין תמר גמליאל, מומחית למשפט רפואי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לך. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים מיד. חזרנו, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לפסיכולוג, דוקטור גבריאל בוקובזה. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, אמיר, שלום. מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו בשלהי התקופה, אז הכל משתנה. הכל משתנה. דיון היום באחת מהוועדות בכנסת שעוסק באלימות במשפחה בימים האלה, ושם עולה אותו נתון על 4 מקרי התאבדות שהראו בשל אלימות במשפחה בימים האלה, ימי הקורונה. ואתה מזהה כאן, דוקטור בוקובזה, שוב מגמה, איך נגדיר אותה מצד ארגוני אנשים, אפרופו הסיפור הזה?
תלוי איך אתה רוצה להתנסח. בעדינות נגיד שזאת הטיה, ולא בעדינות נגיד שזה לרקוד על הדם, כי משרד הרווחה דיווח שיש 4 מקרי התאבדות, 2 של גברים ו2 של נשים, עם רקע של אלימות במשפחה. אנחנו לא יודעים את הפרטים הספציפיים, אנחנו כן יודעים שהאלימות במשפחה לצערנו היא גם מצד נשים כלפי גברים וגם גברים כלפי נשים, ולכן האמירה האוטומטית שלצורך העניין חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, שנשים הן הקורבנות, היא אמירה מצערת, משום שקודם כל תקופת הקורונה הייתה קשה למאות אלפי ומיליוני בני אדם, גברים ונשים כאחד. כן. אגב, בראש ובראשונה לדעתי המבוגרים שבינינו שעדיין נמצאים בתנאים יותר מחמירים של סגר, אחר כך משפחות, אנשים שאיבדו את פרנסתם וכן הלאה, וגם מגדרית נשים וגברים, ושתי התאבדויות של גברים ושתי התאבדויות של נשים, לקחת משם ולהתיח את האשמה האוטומטית הזו בגברים, זה כמו שאמרתי, בעדינות הטיה ובחוסר עדינות, זה לרקוד על אדם, מאוד מקומם. כן, אבל אין לנו ויכוח, אולי היינו צריכים לדבר על זה קודם לכן, שהתקופה הזו מייצרת הרבה מאוד אימותים וחיכוכים בתוך המשפחה. זו תקופה מאוד קשה, לא מספיק מדברים על זה, אתה יודע, יש לנו הרבה פעמים נטייה בארץ להגיד, היה למשל אירוע כזה וכזה, הוא כך וכך נפגעי חרדה, לא נורא. לא, זה מאוד נורא. אנשים שיש להם כרגע נפילות דיכאוניות, יש עלייה בשיעור צריכת האלכוהול וסמים, יש גם אגרסיביות, שזה יכול להיות אגרסיביות מילולית, וזה גם יכול להיות אגרסיביות פיזית. הרבה אנשים, קשה להם מאוד להיות בתוך סיר הלחץ הזה של התא המשפחתי, אפילו תא משפחתי מתפקד וטוב, בין אם זה עם בני הזוג, בין אם זה עם הילדים. שוב, המבוגרים יותר, מדוכאים יותר, ובצדק, משום שהם מבודדים יותר. כל השגרה הרגילה שלנו קרסה פנימה, והלחץ הזה מייצר כל מיני תופעות, שאנחנו צריכים קודם כל לתת את הדעת על העובדה שהאוכלוסייה במצוקה, יש כאלה שמתפקדים יותר טוב ויש כאלה שפחות, אבל כלל האוכלוסייה הישראלית עברה תקופה טראומטית, אני אפילו חושב שזו תקופה ברוטלית. כן. נכון שהרבה אנשים אומרים, יצא לי דבר כזה או אחר טוב מהתקופה, נהדר, אבל בסך הכל זה היה תקופת מבחן קשה להרבה מהחלקים מהחיים שלנו שלא נותרו כתמול שלשום. אז אתה אומר שמה, שהעובדה שבאים ושמים את הפוקוס עכשיו על מגדר מסוים וחוזרים לאותו ויכוח ותיק בסוגיה הזו, מטשטשת, פוגעת בטיפול, הנה אנחנו רואים את התמונה היום מהדיון בכנסת, פוגעת בנושא הזה באופן כזה שיכול בסופו של דבר גם לפגוע בכלים שמעמידה המדינה לטובת טיפול בסוגיה הזו בימים האלה? בוודאי, הרי מה הארגונים האלה רוצים? באמת, אין גבול לציניות. הם רוצים כתוצאה מכך, א', להפעיל שוב פעם לחץ שהוא עקבי מהאג'נדה שלהם, ובסופו של דבר לקבל תקציבים. התקציבים האלה יהיה יותר נכון לחלק אותם עבור אנשים, גברים ונשים, כל מיני גילאים שנפגעו כתוצאה מהמצב. אתה יודע, באחד מהימים בחודשיים האחרונים, ערן, האגודה לעזרה ראשונית נפשית, דיווחה שהם שברו את השיא בשיחות פר יום שהיה עליהם, כי באמת אלפי אנשים התקשרו וביקשו עזרה. למה שהשיח לא יהיה על כל מי שנפגע כתוצאה מהתקופה הזאת ברמה נפשית כזו או אחרת וזקוק לייעוץ, הכוונה, תמיכה? למה תמיד באופן אוטומטי למקד את האש בגברים? שוב, כששניים מהקורבנות, 50% שהתאבדו, הם גברים. כן. אז בהחלט, זה גם שוב המעגל כשפים הזה, שבו האישום האוטומטי על גברים, גורם למי שבאמת זקוק לעזרה, בחלקם גם נשים, לא לקבל את העזרה הראויה והנכונה. כן, וחשוב לו. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת, כמובן כדי להגיד, מי שכן צריך עזרה, שלא יגיד, אני אתגבר. לא, לא, קרו דברים אמיתיים, קשים, ואנשים צריכים להרים טלפון, לשים לב לתסמינים בקרב בני משפחתם, של לחץ, כמו שאמרתי, אלכוהול, לחץ, אגרסיה, ולהפנות לגורמים מוסמכים, זה מאוד מאוד חשוב. זה מסר חשוב, שאיתו נסיים. דוקטור גבריאל בוקובזה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה, אמיר, ימים טובים להתראות. אמן. הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו כדי להספרד, לספר לכם שאנחנו חוזרים לכאן מחר ב-7:30, ב-9, עוד מעט התייצבו כאן הפטריוטים, המשך ערב נעים ושבוע טוב שיהיה, להתראות.